הטיפ הנוסף שנדבר עליו היום הוא בעצם להתמקד בדברים טובים. להתמקד במה קורה לנו טוב עכשיו, מה אנחנו מרוויחים, איזה דברים שאנחנו בדרך כלל אין לנו זמן לעשות אותם, אנחנו עכשיו פתאום יכולים. אני רוצה קצת לדבר על הכוח של הדמיון. בכלל, לדמיון יש ערך ממש ממש גדול במה שנקרא בחוסן ובהתמודדות עם טראומה. אם אנחנו נוכל לדמיין איפה אנחנו נהיה אחרי שזה ייגמר, ומה אנחנו נרצה לעשות, ואיך ייראו החודשים אחרי, מבחינת איזה אפשרויות אנחנו יכולים לפתח, או לאן נרצה לנסוע או ללכת. הדברים האלה מאוד מאוד חשובים, כי בעצם לדמיון יש הרבה מאוד כוח בשימור והחזקה של תחושת התקווה, וזה נקרא sense of hope, ויש לזה ערך משמעותי. אז הרבה לדבר על מחשבה קדימה, זה ממש יכול לעזור.